כבר לפני 2000 שנה חז"ל כתבו אנשי אמונה עבד, עוד מעט נגיד את זה בסליחות, באים בכוח מעשיהם. פעם היו אנשי אמונה, מה זה אנשי אמונה? אנשים שהיה להם אמונה גדולה, ואנחנו תלינו בהם תקוות, ידענו שיש לנו גדר שמצילה אותנו מהפורענות, הרב הזה והרב ההוא והמקובל הזה, היה לנו על מי לסמור שיגנו עלינו, זה חלק מהצבא. יש לך כאלה חיילים, אז אתה לא דואג, למרות שאתה חייל לא כל כך חזק, אבל יש לידך איזה 50 חיילי קומנדו הכי חזקים שיש. בסדר, אז אני לא בדיוק פייטר, אבל אני בחברה טובה. אבל עכשיו שכל החיילים נהיו פחדנים, זה המציאות, עולם השקר. אבל מה? בעולם שהוא כזה שקר, כמו שכתוב, כתוב שהעולם כולו יהיה, האמת תהיה נהדרת, כתוב מפורש בסימנים של לפני ביאת משיח. יהיה מאוד מאוד קשה למצוא את האמת. ויש כאלה מפרשים, האמת תהיה אדרים אדרים. מה פירוש? יש בעם שלנו הרבה קבוצות. קבוצות! חבד, ברסלב, סרוגים, סטמר, חסידים, ליטאים, בעלי תשובה, ספרדים מלידה, תימנים, מלא מלא קבוצות. חיל הים, חיל רגלים, חיל אוויר, חיל זה, חיל מודיעין. כמו בצבא, מפוזר להרבה. בכל קבוצה יש איזה משהו שהוא אמת ויש גם שקר, אין מה לעשות. יש קבוצות שהשקר בהם הוא נוראי, שמביאים חורבן על עם ישראל, מה נעשה? אין מה לעשות. ויש מקומות שהשקר עוד נסבל, בגדר הנסבל. הבנתם? האמת תהיה נהדרת. אי אפשר, לא תמצא מקום אחד ששם כל האמת. כל האמת. למשל, אני אתן לכם דוגמה. תשאלו אותי, בסדר, יש כל מיני קבוצות. תגיד לנו בבקשה בעולם הישיבות של הלמדנים, איזה שקר שם יש. חושבים, לומדים גמרא, לומדים מוסר. מה כבר יכול להיות רע שם? מה השקר שם? איזה שקר יש שם? כולם יושבים עמלים בתורה כביכול, כן? באופן כללי, מלמדים תורה, מלמדים מוסר, מלמדים על תיקון המידות, מלמדים את כל זה. אז איזה שקר יש שם? לא עובדים אלילים, לא, אני יודע מה, לא עומדים בתור לבבות, לחלק להם כסף. אז מה אתה רוצה? באים לתפילה, לא עומדים כל היום, עמלים בתורה, חיים יחסית פשוט, כל האברכים. אז איזה שקר יש שם? אז אני אגיד לכם, קודם כל יש גזענות בעולם שלנו. גזענות. מה זה גזענות? בן אדם מסוים לא יקבלו אותו בחיים לישיבה מסוימת בגלל השם משפחה שלו. נגמר הסיפור, חרב העולם, נגמר הסיפור. בנים של הקדוש ברוך הוא הורגים אחד את השני בגלל צבע עור או מפתה או מסורת. שהוא בא ממדינה כזאת והוא בא ממדינה אחרת. יש חורבן יותר גדול מזה? יש אצל אבא כאב לב יותר גדול שאחד שונא את השני בגלל סיבות שהן טיפשיות כאלו? זה דבר ראשון. עצם זה שיש בעולם שלנו מאות של בנות צדיקות, צנועות, נחמדות, בישניות, שהן באות מבית ששומרים מצוות קלה כבחמורה ולא מקבלים אותם לסמינרים, לא מקבלים אותם בגלל שאולי היא קצת קאה או בגלל שהשם שלה לא מוצא חן בעיני איזה גזען ערור שם. עצם זה שיש כזה דבר, יש כאב לב יותר גדול, אני שואל אתכם. עצם זה שכל הזמן שוטפים לבנות את המוח מגיל קטן בחינוך, תלמיד חכם, תלמיד חוכם, תלמיד חוכם, תלמיד חוכם, אבל מה עם תלמיד חוכם עם בלורית שתולה ככה את הג'קט ואין לו גרם של דרך ארץ, שהוא בעצמו גזען עלוב, לא כלום, אין לו שום יראת שמיים, העיקר יודע לדקלם גמרות. מה? אבל הוא מיוחס, הוא נכד של הרבי כך וכך. את מי זה מעניין עכשיו? עשיו היה יותר מיוחס ממנו. עשיו בן יצחק, זכותו יגן עליו. עשיו בן יצחק, יש ייחוס יותר טוב ממנו? עולם השקר, נו. השקר מחלחל לכל פינה. שקר מחלחל לכל פינה. אני, כיוון שאני, אתם יודעים איך זה שאתה מדבר, ועוד במיוחד באנגלית, אז זה הולך לכל העולם. כמעט ולא חושב שהיה יום בשנים האחרונות שלא שלחו לי חסידים. חסידים מלידה. שולחים לי אימיילים ככה. My father made me chassid, you made me yid. תרגום. אבא שלי עשה אותי חסיד, אתה עשית אותי יהודי. עד שלא שמעתי את המוסר ואת האמת של התורה ממך, לא ידעתי בחיים שלי שיש בכלל כזה דבר יהדות.
הסתכלתי על עצמי שאני חסיד, שייך לאיזה קבוצה, אין, לא, בכלל לא, לא חלמתי שהדברים האלה קיימים. הוא אומר, בתור ילד בחיים לא הרשו לשאול שאלות באמונה. מי שרק יעיז לשאול שאלה, איך אתה יודע שמשה רבנו באמת קיבל את זה? גמרו עליו, שייגץ. קוראים לאבא שלו, מיסטר אקס, קח את הילד שלך הכופר. למה הוא יעיז לשאול איזה שאלה על המשנה? ואחר הם מספרים לי. הוא אומר לי, לא הרשו לנו ללמוד רמחל. יש ספרים יותר מחזקים ביהדות מרמחל, אני שואל אתכם. יש כזה מי שמכם יודע על מה אני מדבר. זה לוקח אדם הכי תמה תוך חודש, הופך אותו לרבה. אם הוא באמת בא ללמוד מוסר ברצינות. הסדרה שעשיתי עם סילת ישרים, אפשר בכלל לספור כמה אנשים ניצלו מהסדרה הזאת. על פה על דיסק, מסילת ישרים. כל הסדרה. 26 הרצאות, יצא מספר כמניין הוויה, 26 הרצאות יצאו. בן אדם שומע את הספר הזה, עם הסבר לעם שיבין מה מדובר, כל החיים שלו נפחים, בלי הוכחות, רק מהמוסר והעומק של המסילת ישרים, שמסביר מה זה צדיק, מה זה חסיד, מה תכלית החיים, מה השם אוהב, מה השם שונא, בית ספר של א' ב' לחיים, הרי הרמח"ל התחיל את ספרו, בהקדמה שלכאורה היא תמועה. מה הוא כותב שם בהקדמה? לא באתי לחדש כלום. אני באתי להגיד היום את מה שכולם כבר יודעים. רק מה, חייבים כל הזמן לחזור על זה. שומעים? אבל במציאות, אין לך ספר מוסר יותר חזק ב-250 שנה האחרונות, כמו המסילת ישרים. אין. הספר הכי מבורך שיצא. הוא הפך למיליון איש את החיים, הוא הפך הספר הזה. שהגאון מווילנה קיבל את הספר הזה בהעתק יד, עוד לא היה כל כך כמו היום, אתה לוחץ על כפתור, מדפיס לך ספר בשתי דקות. היו יושבים עם, אות, עם ברזלים ושמים אות-אות, מסדרים הלוחות ומורידים. תראו את הספרים העתיקים במוזיאונים, תבינו איך זה, הכל עקום ככה. שהגאון מווילנה ראה את זה, לבש את בגדי שבת, שהוא ראה את הפרק של ביאור מידת החסידות. גאון מווילנה, שהוא ראה מה כתב שם בביאור מידת החסידות, מי זה חסיד אמיתי, מה זה באמת המילה חסיד, מה זה, מה זה חסידות. לא, כמו שחושבים היום, חסיד אוכל צ'ולנט וקוגל, חושב שהוא חסיד בגלל שיש לו איזה גרטל וכובע מפרווה, זה נקרא חסיד? זה קוראים חסיד, אבל זה באמת מידת חסידות, מה? יש כאלה שהם חסידים תרתי משמע, גם מתלבשים ואוכלים כמו חסידים ומדברים כמו חסידים וגם מתנהגים כמו חסידים. ויש כאלה, השם ירחם, ויש בעולם כאלה שלא מתלבשים כמו חסידים, אבל הם סופר חסידים, אני מכיר כמה כאלה. אין להם שום קשר לחסידות של היום, אבל הם סופר חסידים על פי המסילת ישרים.